סיפר רבי משה לב מססוב, הוא היה צדיק גדול וגאון, קודש קודשים, אדמו"ר, שפעם ישבו שני יהודים ושתו יין. אחד מהם ככה הפליג בשתייה וקפץ ורקד. תוך כדי ריקוד הוא פנה לחבר שלו, שאל אותו, תגיד, אתה אוהב אותי? אמר לו חבר שלו, בטח, מה, אתה חבר שלי, אני אוהב אותך, בטח, מה, יש דבר כזה שחבר לא אוהב חבר? אמר לו, אם אתה אוהב אותי, תגיד לי מה כואב לי עכשיו. אמר לו השני, מאיפה אני יודע מה כואב לך? אמר לו הראשון, אם אתה לא יודע מה כואב לי, סימן שאתה עדיין לא אוהב אותי כראוי. רבותיי, הבבא סאלי היה מרגיש את הכאב של השני. שתבינו עד איפה זה מגיע. היית נכנס אליו, הוא היה בוכה יותר ממה שאתה בוכה. גדולי הצדיקים מרגישים ממש את מה שאנחנו עוברים. טוב, יהי רצון שתזכה להיות חברים טובים באמת. לא דבר פשוט, שם יברך אותנו, חיים טובים. שתזכה להיות, להרגיש את הכאב של השני. ונזכה לעזור לו גם בכאב הזה. חזק וברוך, כן.